היי חברים, היום קיבלתי הפתעה מאוד מיוחדת מבית ים הצעצועי. ביצת האצ'ימל, ביצה שבתוכה יש הפתעה ענקית. אז בואו ביחד נפתח ונגלה מה קיבלנו. בואו נגלה איך באמת הביצה נראית. וואו, ביצה מאוד גדולה, כנראה שיש בצעצוע מאוד גדול. טוב, אז זו ביצת האצ'ימל. אז יש שני אחד שצריך למלא בשביל שהיא תפקע. אז צריך לתת לה את כל האהבה והליטוף במשך 20 דקות לפחות. אז בואו נתחיל. אז בואו נלטף אותו עוד קצת. בשביל שאולי יפקע עוד טיפה. הנה הוא בא! איזה חמוד! יאו! וואו, סוף סוף הוא יצא, כל כך חיכיתי לזה. טוב, זה האצ'ימל הכי חמוד שראיתי, זה האצ'ימל החמוד שלנו. יש לכם גם חוברת הוראות שאתם יכולים להסתכל מה הוא מרגיש, וגם לפי צבע עיניים מה הוא מרגיש, ואיך לטפל בו כדי שהוא ירגיש יותר טוב. נורא נהניתי לפתוח איתכם את האצ'ימל, אני מקווה מאוד שתענו בדיוק כמוני. אז תודה רבה לכולם.